דריאן, שלום, אני מאוד שמחה לראות אותך ולראיין אותך היום. אתה מומחה בבניית סמכות דיגיטלית. תסביר בבקשה מה זה, מאיפה המושג החדש הזה ומה אתה עושה. טוב, אז קודם כל, טוב לראות איך. נעים להיפגש שוב. סמכות דיגיטלית זה אומנם מושג חדש, אבל זה קיים כבר ממזמן. זה משהו שעוזר ללקוחות שלך ולאלגוריתמים של בינה מלאכותית למצוא אותך ברשת ולהבין מי את ומה את עושה. עם השנים של התעסקות עם בינה מלאכותית הבנתי עד כמה זה חשוב לבנות סמכות דיגיטלית טובה ונכונה, כדי שגם אלגוריתמים של בינה מלאכותית ימליצו עלייך וגם הלקוחות שלך יבינו מי את ומה את עושה ואיזה בעיה את פותרת. אני בטוחה שבסוף הרעיון נדע הרבה יותר על סמכות דיגיטלית. האם סמכות דיגיטלית אצלך במקצוע שלך נולד עקב זה שכשהתחלת לחפש מי אתה, מצאת תוצאה מעניינת? כשאני התחלתי לחפש את עצמי ב-AI ולשאול אותו מי הוא, מי זה הבן אדם הזה, מה הוא עושה, וואלה, קיבלתי 5 תוצאות שונות. באתי לשאול אותו, תגיד, אני מומחה ב-AI, למה אתה לא ממליץ עליי? אז הוא אמר לי, תקשיב, אדוני, אתה גם סופר, גם תסריטאי, וגם דוקטור למדעי התנהגות, וגם דוקטור להיסטוריה, גם מדריך טיולים, וגם איש עסקים, יופי, כל הכבוד, מדהים. מי אתה ומה אתה עושה, לא ברור. איך אני אמליץ עליך? אי אפשר להמליץ עליך. ופה תפסתי את הראש ואמרתי, וואו, אני חייב לבנות לעצמי מוניטין, חייב לבנות לעצמי סמכות דיגיטלית אחידה, כדי שימליצו עליי, ואני חייב גם להחליט במה אני עוסק, מה אני עושה. וככה מצאתי את הייעוד שלי. בזה שעזרתי לעצמי, ואני גם עוזר לאחרים עם בעיה דומה. נגיד יש 2 בעלי מקצוע מצוינים, טובים, אותה נישה. אחד מקבל הרבה פניות של לקוחות, והשני פחות. איך זה קורה? ייתכן מאוד, דברים כאלה קורים בחיים. אנחנו יכולים להיות סופר מומחים, ואז אנחנו פתאום רואים שמישהו שהוא פחות טוב מאיתנו אפילו, מקבל יותר לקוחות, יותר פניות, ויש לו יותר כסף. הסמכות הדיגיטלית שלו היא יותר טובה, היא יותר שלמה. ואז אלגוריתמים ולקוחות רואים אותו, ומבינים מה הוא עושה ולמי הוא עושה. אז בוא ניכנס לזה קצת יותר לעומק, כדי להבין מה בעצם קורה כשבן אדם מחפש אותנו בגוגל או בצ'אט GPT. קודם כל חשוב להבין שלפני שאנחנו מוכרים לאנשים, אנחנו מוכרים למכונות. זאת אומרת, אלגוריתמים של AI. והיום גם בחיפוש קיימים אלגוריתמים של AI. בן אדם מחפש אותנו בגוגל, הוא קודם כל פוגש את מה שהעולם הדיגיטלי יודע עלינו. אם התמונה היא ברורה ומובנת לחלוטין, אז יש הרבה יותר סיכוי שאותם אלגוריתמים של חיפוש ימצאו אותנו וימליצו עלינו. אבל אם התמונה היא לא ברורה לגמרי, הסיכוי שימליצו על אותו בן אדם הוא שואף לאפס. מה בעצם AI אמור לדעת עליי כדי להמליץ ללקוחות פוטנציאליים שלי? AI אמור לדעת מי אתה, מה אתה עושה, למי אתה עושה ואיזה בעיה אתה פותר. אם הוא לא מבין משהו מתוך 4 הנקודות האלה, הוא לא ימליץ עליך. מהי הטעות הגדולה ביותר שבעלי עסקים עושים בנוגע לסמכות הדיגיטלית שלהם? וואו. הם מניחים שאם הם טובים, העולם, השוק, ידע את זה לבד. וכאן הטעות שלהם. השוק לא קורא מחשבות, הלקוחות פוטנציאליים לא קוראים מחשבות, הם לא חזאים של העתיד. הם לא יודעים מי אתה וזה שאתה טוב, ולמה בכלל צריך לפנות אליך. לא מספיק להיות טוב במה שאתה עושה. צריך להשקיע בנראות, במומחיות, וככה נבנית סמכות, גם בעולם האמיתי וגם סמכות דיגיטלית. נגיד אני רוצה לפנות אליך ולהתחיל איתך עבודה. ממה אנחנו מתחילים? איך הולך התהליך? אנחנו מתחילים מהאבחון. אבחון זה הדבר הראשוני והחשוב ביותר על מנת להתאים את העבודה ועל מנת לבנות סמכות דיגיטלית. אני מריץ אלגוריתמים של AI עם פרומפטים מיוחדים עלייך, איך בעצם העולם הדיגיטלי רואה אותך, האם הוא מבין מי את ומה את עושה. על סמך הנתונים האלה נתקבל דוח מפורט. אחר כך אנחנו יושבים ואני מסביר מה עלייך לעשות כדי לשפר עם מפת בדרכים ברורה, עם תוכנית עבודה, מה צריך לעשות כדי לבנות סמכות דיגיטלית. תגיד לי, ומה מפתיע אנשים אחרי שהם עושים אבחון? זו שאלה טובה, כי מה שמפתיע מאוד בעלי עסקים, שהם פתאום מגלים שוואלה, ברשת בכלל לא ברור במה הם עוסקים. אני אתן דוגמה על לקוחה שלי, עורכת דין בתחום הנדל"ן, שהיא מה שנקרא גם יפה וגם הופעה.
זאת אומרת, היא סופר מקצועית במה שהיא עושה. יחד עם זאת, ברשת מצאנו שהיא מצד אחד היא מטיילת, אז היא מפרסמת פוסטים, ואז AI חושב שהיא בלוגרית של טיולים. ובין היתר, AI גם חושב שהיא גם הופעה, כי בקבוצה של אימהות הופעות עוגות, והוא ישמח להמליץ אותה בתור מקצועית, סופר מומחית לעוגות ללא גלוטן. וזה בכלל לא קשור לתחום העיסוק שלה. אז מה שמפתיע בעלי עסקים, בעיקר ש-AI לא מבין מי הם ומה הם עושים. אוקיי, מדהים, מהמם. אני גם מכירה הרבה אנשים כאלה, שהעיסוק העיקרי שלהם הוא בעצם מעבר לרשתות חברתיות, ואת כל התחביבים שיש להם הם בפריים, וזה מה שהם מגלים כשמתחילים לחפש אותם. מדהים שאפשר לעשות עם זה משהו, ולשנות כמובן, וזה לפי מה שאני מבינה הייעוד שלך, לעזור לאנשים לתקן את זה. כן, בהחלט. ייעוד שלי זה לעזור לאנשים לבנות סמכות דיגיטלית ולתקן. אני קורא לזה פיצול סימנטי, סליחה על הביטוי מה שנקרא. אני כותב ספר בתחום, ובתוך ספר אני משווה את זה לפלנטה, לכוכב שהוא שלם. לכוכב שלם זה אומר סמכות דיגיטלית שלמה, אבל רוב האנשים זה כמו חגורת אסטרואידים, שהם מסתובבים בכל מיני מקומות ולא ברור. רגע, מה זה הדבר הזה? אז אכן, אני עוזר לאנשים להפוך לכוכבים, לפלנטות בפני עצמם. אנחנו מדברים על בעלי עסקים בעיקר, לא על אנשים שהם שכירים ולא מחפשים עבודה, לא צריכים למכור את עצמם, אלא לבעלי עסקים. כבן אדם נורמטיבי רגיל שעובד במקום עבודה מסודר, יכול לפרסם ברשתות חברתיות מה שבא לו, כי זה לא המקור הפרנסה שלו, נכון? נכון ולא נכון. אם אנחנו מדברים על עובדים שכירים רגילים, זה נכון. אבל כשאנחנו מתחילים לדבר על שכירים בכירים, כמו מנכ"לים וסמנכ"לים, מנהלי מחלקות, גם שם, כשמגייסים אותם, מחפשים אוטוריטה, מחפשים מישהו שמבין בתחום. וגם אצלהם חשוב מאוד לבנות סמכות דיגיטלית. אם אתה מנכ"ל, סמנכ"ל, מנהל כזה או אחר, ואתה רוצה למצוא עבודה אחר כך, יבדקו אותך היטב ברשתות חברתיות, ורצוי מאוד שאותו צ'אט GPT יגיד למגייס, מראיין, זה מומחה בתחום כזה וכזה, ועבד בחברה כזאת וכזאת, והוציא כמה מאמרים בלינקדין, והוא מוכר. אז כן חשוב לבנות סמכות דיגיטלית, בין היתר גם לבכירים במשק. האם באמת בשעה אחת של אבחון אפשר להבין למה עסק לא גדל למה שהוא מסוגל לגדול? אי אפשר לפתור את כל הבעיות בשעה אחת של האבחון, וגם השיחת אבחון נמשכת חצי שעה. מה שכן אפשר לראות בעזרת הרצת אלגוריתמים ואחר כך בשיחה, איפה צווארי בקבוק העיקריים. הרבה פעמים התשובות הן נמצאות מול העיניים, פשוט לא רואים אותם, כי לא מסתכלים מהצד. ואז כשאנחנו עושים את האבחון, פתאום מגלים אותם ואומרים, וואלה, זה היה פה, זה היה מולי, איך לא ראיתי את זה? בעל מקצוע בא אליך, מקבל אבחון, אתם מוצאים את צווארי הבקבוק ואת הנקודות שצריך לתקן, להשלים. מה השלב הבא בעבודה שלך, בתהליך איתך? השלב הבא, אני מאוד אוהב אותו, האמת שכמו כל השלבים, אבל ספציפית זה רעיונות מקצועיים. אנחנו קוראים לזה מומחה בפריים. אנחנו מזמינים מומחה לרעיון מקצועי, כמו שאנחנו עושים עכשיו. תשאלים אותו לגבי העסק שלו, לגבי המומחיות שלו, ומייצרים תוכן מקצועי. איתו אנחנו רוצים הלאה, כי שלב הבא אחרי אבחון, ליצור כמה שיותר תוכן מקצועי. זה פודקאסט. יש הרבה פודקאסטים. מה מבדיל רעיון שלך מול פודקאסטים רבים שיש בשוק? חשוב להבין שברוב הפודקאסטים, קודם כל הזרקור הוא על מראיין. הוא הפרסונה והוא מראיין מישהו. אנחנו עושים זרקור על המומחה, לכן קראנו לזה מומחה בפריים. כל התוכן הזה הוא נטו לקדם את המומחה ברשתות ולבנות לו סמכות דיגיטלית. בדרך כלל בעל עסק הולך לסוכנות דיגיטל ומתחיל לעשות קמפיינים ופרסומים. למה לבוא אליך לרעיון? מה ההבדל? אנשים ברשת עייפים מלראות פרסומות. אני תמיד אומר, אנשים
אוהבים לקנות אבל שונאים שמוכרים להם. ברגע שיש רעיון מקצועי, אנשים רואים קטעים מרעיון או רעיון שלם, הם פתאום מגלים בן אדם. הם רואים פרסונה, מבינים איך אותו בן אדם חושב, מה המניעים שלו, ואז הם משכנעים את עצמם לקנות ממנו, כי הם מכירים אותו. אנחנו מאוד אוהבים לקנות ממי שאנחנו מכירים. למעשה כך ברעיון קורית מחירה ללא מחירה. אז קודם כל אנחנו מתכננים את הרעיון, אנחנו קובעים שיחה מקדימה לפני הרעיון, שם מכינים את השאלות, ולאחר מכן, כשיש את כל השאלות ברעיון, אנחנו מכינים מהם 10, 20, לפעמים גם 30 סרטונים קצרים לרשתות. מכל תשובה של מומחה יכול לצאת מאמר שלם בתחום, והסלוגן שלנו, שעה אחת של שיחה, 3 חודשים של תוכן. זה מה שאנחנו עושים. יש לי חברה שהיא בטוחה ב1,000,000% שהיא לא פוטוגנית ולא יודעת לדבר למצלמה. מה אתה אומר ללקוחות כאלה? אני אומר להם שאנחנו לא מצלמים פרסומת. לא צריך להיות פה יפים והכי פוטוגנים. זה שיחה בין שני אנשים שהיא מצולמת. כמו שאנחנו היום מדברים אחד עם השני. ככה לא צריך לדבר מול מצלמה. צריך לדעת לנהל שיחה ולענות על השאלות. אז אין פה לחץ. תוך כמה שניות בן אדם כבר משתחרר ומרגיש חופשי ופשוט עונה על שאלות בתחום שלו, שהוא שוחה בו ומרגיש הכי בטוח שיש. ובסופו של דבר, כל אחד שרואה את התוצאה פשוט מתאהב בעצמו, כי זה נראה טוב, נשמע טוב, וזה גם מעלה לו ביטחון עצמי. תגיד לי בבקשה, אתה חושב שכל בעל עסק יכול לבנות לעצמו סמכות דיגיטלית, או שצריך משהו מסוים בבעל עסק כדי שזה יקרה? כמעט כל אחד, בתנאי שיש לו ידע ורצון לעזור לאנשים, ורצון להראות את זה לאחרים, שהוא בעל ידע והוא מוכן לעזור. אני לא מחפש קריזמה, אני מחפש מישהו שרוצה לקדם את עצמו ולעזור לאנשים. איך אתה יודע שסמכות דיגיטלית נבנתה באמת? איזה פרמטרים, איך בודקים את זה? זה כשאנשים מתחילים להבין בצורה ברורה מי אתה. אתה מתחיל לקבל יותר פניות, והפניות הן יותר מדויקות. כאשר בכל הרשתות החברתיות ובכל המקומות שאתה מופיע, מסופר סיפור אחד. ובין היתר, כשצ'אט GPT ממליץ עליך בין 5 הראשונים, כך אני יודע שסמכות דיגיטלית נבנתה. מעניין מאוד. בא לי עכשיו לבדוק גם את עצמי בסמכות הדיגיטלית. נוכל לעשות זאת ולראות מה רואים עלייך. יש הרבה בעלי עסקים שבעצם מנהלים את הרשתות חברתיות שלהם ויש להם די מספיק תוכן. למה לדעתך זה לא מספיק? תראי, לנהל תוכן, אפילו תוכן טוב, ללא אסטרטגיה, זה פשוט רעש ברשתות חברתיות. כל תוכן צריך לחזק את אותו המסר, לספר את אותו הסיפור, ולהוביל לתוצאה שאותה רוצה בעל עסק. אוקיי, אז בשלב הראשון עשינו אבחון, בשלב השני עשיתי רעיון. מה המשכיות? או שאחרי הרעיון אתה מוסר חומר ובזה נגמר. יש עוד משהו שאתם מציעים שאתה עושה ללקוחות שלך? כן, כמו שאמרתי, לאחר אבחון, אדם יקבל מפת דרכים. מה כדאי לו לעשות כדי לשפר לו סמכות דיגיטלית? אבל כפי שאנחנו יודעים, ברגע שיש תוכנית עבודה על הנייר, היא נשארת על הנייר. מה שאני מציע, מה שאנשים הרבה פעמים לוקחים אצלי, זה ליווי חצי שנתי, כי לוקח זמן לבנות סמכות דיגיטלית טובה, ובמשך חצי שנה אנחנו בונים את הסמכות שלו, עד שיש תוצאות בשטח. מה השינוי הגדול ביותר שהלקוח שלך מרגיש אחרי התהליך איתך, אחרי הליווי? קודם כל, הם בעצמם מבינים יותר טוב מי הם ומה הם עושים. וכתוצאה מזה, הלקוחות הפוטנציאליים שלהם מבינים את זה גם כן. בעל עסק מתחיל לקבל הרבה יותר פניות בעזרת AI. זה גם צ'אט GPT, גם קלוד, גם פרפלקסיטי, כל מה שקיים, וכל אלה שסורקים את הרשת יראו את הלקוח וימליצו עליו. אם אתה תצטרך להסביר לילד בן 10, מה זה סמכות דיגיטלית? מה היית אומר לו? לילד בן 10, שאלה טובה. זה אגב שאלה שאני שואל להרבה בעלי עסקים. אם היית צריך לספר לילד בן 10 מה אתה עושה, מה היית אומר לו? זה חזר אליי עכשיו. לילד כזה הייתי אומר, נכון שאתה יודע מי בבית ספר שלך הוא הכי טוב בריצה והכי טוב בכדורסל או כדורגל וכאלה. בעצם סמכות דיגיטלית זה משהו שעוזר להבין באינטרנט, כמו בבית ספר, במה כל אחד הכי טוב. וככה, כשברגע שנצטרך את היכולות של אותו אדם, אנחנו נפנה אליו. האם היית יכול לתת עצה אחד לבעל עסק שרוצה שגם AI וגם אנשים יבחירו בו? מה היית אומר להם? הייתי אומר להם
שלא צריך לרקוד בטיק טוק בשביל להתפרסם ובשביל להיות מוכרים ולהתקדם. אין צורך לעשות רעש ברשתות חברתיות. פשוט צריכים להיות ממוקדים וברורים, וברגע שאתם ממוקדים וברורים במה שאתם עושים, במה אתם עוסקים, ככה גם לאלגוריתמים וגם ללקוחות יהיה יותר קל לבחור בכם. נגיד עוברים עוד 5 שנים, מה יהיה הבדל בין בעלי עסקים שבנו לעצמם סמכות דיגיטלית לבין אלה שלא עשו את זה? אפילו בעוד 2-3, לא רק 5. אלה שיבנו סמכות דיגיטלית עכשיו, הם יוכלו להמשיך להתקיים, להרוויח ולראות נירים בעולם הדיגיטלי. ואלה שלא, לאט לאט בהדרגה, יהפכו לבלתי נירים. לכן אני מאוד מאוד ממליץ לכל אחד, לכל בעל עסק ולכל שכיר שהוא בכיר או שואף להיות בכיר, לבנות סמכות דיגיטלית. זה בעצם אומר שבלי העולם הדיגיטלי, בלי סמכות דיגיטלי, עולם המודרני, זהו, אנחנו כבר לא נחיה. לא יהיה, לא יקרה. אנחנו חייבים להתקדם לעולם הזה ולהיכנס בו כמה שיותר מהר. זה הסיכום שלך ל-2026? ל-2026 וכן הלאה. נכון, אנחנו בעולם שמשתנה בקצב מסחרר. ככל שזמן עובר, אנחנו יותר ויותר נחיה בעולם הדיגיטלי ונתקיים בעולם הדיגיטלי. ואם אנחנו רוצים להתפרנס בכבוד ולחיות טוב, אנחנו צריכים לבנות לעצמנו את הסמכות שלנו, את הדמות שלנו והסמכות שלנו, כדי שאותם אלגוריתמים יבינו מי אנחנו ומה אנחנו, מה אנחנו עושים, ואיזה בעיות אנחנו פותרים לאנשים. שאלה לסיכום, מה החזון שלך לעתיד הקרוב, ל5 שנים הקרובים? איך היית רוצה לראות את עולם העסקים בעולם או בארץ? החזון האישי שלי זה לעזור לכמה שיותר אנשים, להפסיק להיות בלתי נראים ולבנות סמכות אמיתית, גם בעיני אנשים וגם בעיני אלגוריתמים של AI, וכתוצאה הם יצליחו להתפרנס בכבוד וליהנות מהחיים. החזון שלי לעזור לכמה שיותר אנשים. שורה תחתונה. כמו שאמרתי, אתה בן אדם גדול, איש גדול, ועם המון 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 מומחיות. הספקת הרבה, וכן, נכון להיום צריך להתמקד במשהו אחד, וזה מה שהחלטת לעשות. וככה אתה גם עוזר לאנשים אחרים להתפקס במשהו אחד שהם עושים, כדי להצליח בעסק שהיום הוא החשוב ביותר. נכון מאוד. מיקוד, מיקוד, מיקוד. פוקוס במה שאתה עושה, ואיך שאתה עושה, זאת המילה. לא להתפזר. היום בעולם שלנו, לכולם יש ADHD, לכולם יש בעיות קשב וריכוז, אם זה נולד או אם זה נרכש, ומאוד קשה להישאר בפוקוס. ואני אומר, פוקוס זה הסוד. צריך להתפקס במה שאנחנו עושים, לשדר את זה לעולם. מה אנחנו עושים, למי אנחנו עוזרים, ואיזה בעיות אנחנו פותרים. דריאן, תודה רבה על הרעיון, על התשובות המדהימות שלך. תודה רבה, מאחלת לך המשך הצלחה בדרכים. תודה רבה.